Understanding the news in Hebrew. You'll now hear a few sentences from the news. The whole segment will be repeated to you three times. The first time at original speed with Hebrew subtitles. The second with a break between sentences and with Hebrew subtitles. The third with a break between sentences and with English subtitles. כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 9, והנה החדשות מפי אילנה השכל. בנק ישראל מזהיר כי הצעת תקציב המדינה לא תאפשר לממשלה לעמוד ביעד הגירעון שהיא מתכננת. ההסתדרות הכריזה על סכסוך עבודה ב-11 חברות ממשלתיות, בהן חברת החשמל, רכבת ישראל וחברת מקורות. דוברו של בן אמר לכתבים במטה האום כי יוניפיל פתח בחקירה בעקבות התקרית. זה סוף חדשות מכל ישראל. כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 9, והנה החדשות מפי אילנה השכל. בנק ישראל מזהיר כי הצעת תקציב המדינה לא תאפשר לממשלה לעמוד ביעד הגירעון שהיא מתכננת. ההסתדרות הכריזה על סכסוך עבודה ב-11 חברות ממשלתיות, בהן חברת החשמל, רכבת ישראל וחברת מקורות. דוברו של בן אמר לכתבים במטה האום כי יוניפיל פתח בחקירה בעקבות התקרית. זה סוף חדשות מכל ישראל. כל ישראל מירושלים, שלום רב, השעה 9, והנה החדשות מפי אילנה השכל. בנק ישראל מזהיר כי הצעת תקציב המדינה לא תאפשר לממשלה לעמוד ביעד הגירעון שהיא מתכננת. ההסתדרות הכריזה על סכסוך עבודה ב-11 חברות ממשלתיות, בהן חברת החשמל, רכבת ישראל וחברת מקורות. דוברו של בן אמר לכתבים במטה האום כי יוניפיל פתח בחקירה בעקבות התקרית. זה סוף חדשות מכל ישראל.